את חייהם, שכאילו הם מסכנים, אבל הם לא מסכנים, כי זה, זה מה שהם, שכאילו, ופתאום אני בא מעולם גדול יותר, שאני בא מתנאים טובים יותר, ושפתאום לי יותר קל. אבל לך גם יש יותר רצונות. בסדר, אני לא אומר שלא. אז הפוך, אותך דפקו. אתה באת במקום יותר נכון, נמוך. בדיוק ככה. כי אתה רוצה הרבה יותר ממאות לשם למטה. עכשיו, אז מה קורה? אין סתם דוגמה. רגע, נכון או לא נכון? כן, זה לא. רגע, חשבת על זה גם ככה? הוא נולד עם 2 שקל בכיס, עם רצון ל4. אתה נולדת עם 1,000,000, אבל עם רצון ל8. מה עשינו? בסדר, זה אני גם מבין באיזשהו רגע, זה כאילו קצת מעט. רגע. זה עושה לי חוסר נחת. אתה רואה גם את זה, אבל... זה לא שכולם נולדו עם אותו כמות רצון, ורק כל אחד התחיל במקום אחר. כל אחד גם נולד עם כמות רצון אחרת. תקשיב, יכול להיות שהבן אדם הזה שאכל מהזבב, הוא בכלל יותר, נגיד, כביכול יותר מאושר ממני, ויותר טוב לו בכלל, ואיזה צרות בכלל יש לו. כאילו הוא חי מרגע לרגע. אתה הבנת מה אני אמרתי? כן. אם כולם היו רוצים להגיע לאותו מקום, אז היית אומר, וואלה, תראה, הוא נולד רחוק יותר מהמטרה. אבל גם לא כולם רוצים להגיע לאותו מקום. אבל איך הוא מגיע? האם הוא נולד בפבל, זה מקום מה שהוא יודע, זה סחר בסמים, ולקחת אקדחים סתם לבוא. נו. מה הוא מבין בכלל? זה עולם אחר. זה כמו מי ההוא בעזה שם, בקסבה של שכן. מה הוא מבין באינטרנט, בעולם גלובלי, וטן, ובחיים? תקשיב, תקשיב. כך אותך נגיד אותך. של עכשיו, שיש לך רצונות. אם נגיד עכשיו בדוגמה, פתאום נגיד תהיה חולה באיזה מחלה, נניח, במשך כמה חודשים, אתה תראה שפתאום כל הרצונות האלה יעלמו, פתאום כל מה שתרצה זה רק להיות מסוגל להיות בריא. אם שכחת כבר את כל הרצונות, לאיפה הם נעלמו, איפה הם היו? עכשיו גם הוא אין לו את הרצונות האלה בכלל. יש לו רק רצון אחר, הוא רוצה רק משהו מסוים, זה הכל. נו, אז מי מצבו יותר טוב? ההוא החולה או בריא? שניהם רוצים, הוא רוצה 1,000,000 והוא רוצה לנשום. זה יכול להיות שזה קשה באותו מידה. כל אחד יש לו רצון, אתה רוצה מרחק מסוים ממה שיש לך. לא משנה מה יש לך, אתה תמיד רוצה מרחק מסוים. כן, אבל נו, מה, הוא לא רוצה, הוא גם, אם היו נותנים לו לבחור, אז בטח שהוא רוצה שיהיה לו יותר כסף, לא לכל מפח זבל. לא אומר שזה רע, לא אומר שזה טוב, לא אומר כלום. אבל לא, זה לא כל כך נכון. זה כמו נגיד שאני אגיד לך איזה בית אתה מעדיף, עם 5 חדרי שינה או 8, מה אתה מעדיף? מה אתה מעדיף? 5 או 8 חדרי שינה? אתה רואה? אז גם הוא אומר, אני לא צריך את זה. גם הוא אומר, אני... עוד דוגמה. רגע, תקשיב. גם הוא, אותו אחד, מבחינתו הוא לא צריך את כל הדברים האלה. תגיד לו, מה, הוא לא רוצה? לא, הוא אומר לך, לא, מה אני צריך את זה? מה אני אעשה עם רכב, עם זה, וזה, מה אני אעשה עם זה? לא יודע מה זה, למה ניסה? בואי נדחה שם עוד דוגמה. אתה הבנת? כן, הבנתי, אבל זה לפי התנאים, זה הרצונות שלו, כאילו, זה משהו רע. היה שם איזה פאב כזה שבאים כל הרזמות של ריו, למטה. ואני אומר, אשתה, תראה את בר כאילו רפאל, היא נחשבת יפה. נכון? תראה איפה היא הגיעה, כאילו, זה. והיא, סתם לדוגמה, ושם היא, עם כל הבחורות היפות שיש שם, היא עוד אחת מה. והם ככה, ואלה ככה. זה פשוט כמו כאילו, שזה לא כאילו האיכות של הבן אדם נמדדת, אם הוא... זה פשוט כמו דבר מזל, איפה נפלת בחיים. ואתה חושב שהם אחרות פחות טוב ממנה? לא אמרתי. אני אומר כללית, מה יחסית. לא אמרתי, אני לא הסתכלתי על זה, אמרתי שבאיזשהו מקום משהו מקומם בי. אני מנסה להבין מה, למה זה מפריע לי. שיש שאלה אחרת, מה מפריע לו, מי יודע מה מפריע לו? מפריע לו, שלא כולם. לא, אני יכול להבין כאילו אצלי על העבר שלי. שאיזה מי שהסתכלה עליי בגלל שלא היה לי כסף ולא היה לי זאב, הייתי במשפחה קרוטית כזאתי, ומאז יש לי איזה מן כאילו רשים אותי קרא לזה. טוב, עכשיו בוא נתקדם. מי הבין מה מפריע לו? הוא רוצה שכולם יהיו גרסה משוכפלת שלו, אותו דבר, יחשבו כמוהו. לא. הוא יוצא מנקודת הנחה. מה מפריע לו עכשיו? הוא אמר, מה מציק לו? מציק לו שהוא רואה אנשים אחרים, מהעיניים שלו, הסובייקטיביות שלו, הוא רואה אנשים אחרים והוא עושה כאילו איזה, מסתכל כאילו אובייקטיבית שהם מסכנים. בכלל לא מסכנים. זה... מה מציק לו? שאין צדק בעולם, שאין הגינות בעולם. לא מציק, לא אומר לך. לדעתי, אין תחרות שווה, כאילו, התחרות היא לא... לא זהה לכולם. יש אחד שיש לו מזל, ואחד... לא מציק לו. זאת מוצא שונות. אתה רוצה להסביר מה מציק לו? אני חושב שהוא רואה את עצמו במקום של האנשים האלה, ובהשוואה לאנשים אחרים שקיבלו יותר, כביכול. אז הוא חושב שיש לו פחות מזל, אם הוא מגדיר את זה כמזל, אז הוא חושב שיש לו פחות מזל מאחרים. אז זה רגשי נחיתות.
אתם הבנתם מה הוא אמר? תכף לזה. מה הוא אמר? הוא אמר, כאילו מה אמרו? הוא מציג לך שיש חוסר צדק, אבל הוא אמר, שהחוסר צדק בסופו של דבר, מה שמציג לך זה חוסר צדק שלך, כאילו, כאילו לא יצא שהיית בטופ, בראש הפירמידה, לא אכפת לך כל כך מה קורה למטה, רק אתה רואה את המקומות של החוסר צדק מולך, אז במקום להתלונן למראה לי, אתה אומר, וואלה, אני מרחם על ההוא שם. זה מה שהוא אמר. יש בזה משהו, אני רואה את זה. זה נכון, כי אם לא היית יכול להרגיש שדופקים אותך, לא היית יכול לחשוב שדופקים מישהו אחר. רק בגלל שאתה בודק איפה מקפחים אותך, אז אתה אומר, כאילו, אתה אומר, חבל שלא נולדתי הבן של ההוא, חבל שלא נולדתי שם, חבל שלא נולדתי פה שם. אז כאילו, אז אתה לא מתלונן על זה אותה מנה, כי זה לא נעים. ואז אתה רואה איזה מישהו, אתה אומר, וואלה, תראה איזה מסכן, או איפה נולד שם. למה אתה אומר שהוא מסכן? איך אתה יודע שזה, מה? למה אתה חושב שזה מסכן? כי אתה, כי היה לך את אותו דבר קודם במוח. אתה הבנת? מה אתה רצית להגיד? שזה לא יעזור לו. גם אם הוא יגיע לבן... רגע, אנחנו עוד לא בשלב התשובה. קודם כל בשאלה, מה מציק לו? אתה רוצה להוסיף על זה? מציק לו שזה לא יעזור לו להגיע ל... לכל מקום שהוא יגיע אליו זה לא יעזור. אוקיי, שנייה, זה כבר תשובה. עכשיו, מה האמת? מה האמת? שאם אתה מגדיר את האושר כמשהו מסוים, כצורה חיצונית מסוימת, אז השאלה שלך נכונה, כי אתה אומר, יש כאלה שנולדו רחוקים יותר במקום הזה, יש כאלה שנולדו קרובים יותר. אבל אם האושר הוא לא צורה חיצונית מסוימת, אלא הוא צורה פנימית מסוימת, הוא... נגיד שנגדיר אושר, זה עד כמה אתה מרוצה ממה שיש לך, באשר הוא, בלי תנאים. נגיד, נגיד שזו הגדרה של אושר, במילה אתה לא יכול להגיד שמישהו נולד יותר קרוב, מישהו נולד יותר רחוק. כי זה לא קשור בכלל למה יש לך או אין לך. אלא מה, שאם אתה חושב שאושר תלוי מה שיש לך, אז, אתה, אז במילה זה אומר שאתה מסכן ביחס לאלה שיש להם יותר, ואלה שיש להם פחות יותר מסכנים ממך, אוקיי? אבל אם נאמר שאושר זה משהו אחר, שאושר זה בכלל ההתאמה בין מה שיש לך למה שאין לך, או עד כמה אתה רוצה לשנות את המציאות, או דברים כאלה, שזה בכלל תחושה פנימית, אז מה הקשר? מה קשור בכלל לתחושה הפנימית של ה... של כאילו... מה שאך להגיד הוא נולד יותר קרוב, יותר רחוק. זה רק תחושה פנימית. אתה הבנת? כן, התחלתי איזה משהו אז מה התשובה? מה הבנת? שאם... לא, אני יותר הסתכלתי למה לי זה מפריע. זה מה שאתה אומר שהאושר הפנימי, כל אחד מה שהוא רוצה, זה לא אומר כלום, כן? זה אני... מה הייתה הנחת היסוד של השאלה שלך? שאלה אתה מבוסס את השאלה. אני שאלתי למה זה מפריע לי, אתה הבנתי למה זה מפריע לי. לא, למה זה מפריע לך כבר הבנו? עכשיו, מה התשובה? מה התשובה? למה זה לא אמור להפריע לך כאילו? כי זה הכל תלוי במה אתה רוצה למדוד את האושר שלך. אם אתה בכלל חושב שיש אושר, לא משנה. אם למדוד שהאושר הוא חיצוני. בית כסף או חיצוני או יופי. אז חוסר צדק אמיתי, יש פה חוסר צדק. אבל אם אתה מסתכל למשהו פנימי שטוב לבן אדם שנוח לו, אם אתה מסתכל למה כאילו שבן אדם קבל את המציאות שלו, אז אין כאילו, אין מרחק. מה זה משנה אם אתה עושה סיבוב גדול יותר או עושה סיבוב קטן יותר? אלא מה? שאם ביום יום אתה תחשוב יותר מדי על זה שהאושר לא תלוי במה שיש לך, אז ייגמר המשחק. ולכן כדי שימשיך המשחק, אז אתה חושב שאושר תלוי במה שיש לך. אפשר להגיד משהו בסדר, שואלים מישהו, איך החיים? הוא אומר, הכל דבש. מה זה? ראשי תיבות, די במה שיש. מדהים. די במה שיש. יש לנו כולה? כן. אפשר קצת להסביר את ה... אתה, שנייה, כשאומרים לך ראשי תיבות כאלה, אוטומטית תחפש ראשי תיבות אחרים שיגידו משמעות הפוכה. תגיד, במקום די, תביא מילה רשלילית. שמתחילה בעוד ד'. במקום די במה שיש. דפוק במה שיש. יפה, אוי, ראית? זה נקרא דבש. דפקו אותי במה שיש. דפוק במה שיש. ראית? הנה, דפוק במה שאין. ראית? זה דבש, זה נקרא דבש. כן. אם אפשר לחדד את הנקודה שקודם מוזכר, איך יכול להיות בן אדם, נגיד, שיש לו הרבה סל גדול של רצונות, כאילו נגיד חולה, שמאיים על חייו, איך בדיוק זה עובד, התהליך של פתאום מצמצם הרצון, כאילו איך זה נעלם, כמו שרצן? כי מה פתאום שהיא נעלם? יש לבן אדם רצון לשנות המציאות, בעוצמה 8, נגיד, מתוך 10. ועכשיו זה צריך להתלבש על משהו. או על אני רוצה שיהיה לי כסף, או אני רוצה להיות בריא. יבוא חולה, אז זה הלך לה להיות בריא, יבוא בריא, הלך לכסף.
יבוא הכסף, הלך לזוגיות, יבוא הזוגיות, הלך לילדים, יבוא זה, אלך משם, זה רק, הרצון לשנות את המציאות רק מוצא את דרכו. נגיד לפי זה רצה, נגיד בית, נגיד דוגמה. כן. עכשיו רגע. מאוד רצה את הבית. עכשיו חולה. קיבלת הבית, זה מאוד רצה משהו אחר. רגע, אז עכשיו חולה נגיד. אז הוא שוכח את הרצון של הבית, עכשיו הוא רוצה רק בבריאות. הוא לא באמת שכח ב-100%, באופן יחסי, זה הודחה רק עכשיו, עבר לנו כמה זמן. למה זה הודחה? מה גרם לה שיידחה? כי הוא חושב שלהיות בריא יותר חשוב מבית. בסדר, אבל יכול להיות מוטרד משניהם. למה הוא לא מוטרד משניהם? כאילו גם הרי חשוב לו גם שיהיה לו אוטו נגיד. מוטרד, מוטרד משניהם, רק השאלה מה מוטרד יותר. אני רוצה להבין איך זה מעלים את זה. אני הבנתי מה אתה שואל. הרצון לחיות יותר מחויב. הוא אומר, זה היה צריך להתווסף. כן, בדיוק. אמרנו להתווסף. אבל אם הוא יתווסף, זה כבר יהיה רצון גדול מדי לשנות המציאות. כן, עצמו ש... בסדר, הוא צריך את זה. אז מה הרצון כאילו... אז מה מתברר כנראה? אז מה מתברר? אז מה מתברר? שהוא לא באמת צריך את זה. כי אם הוא באמת היה צריך את זה, אז הוא היה זוכר את זה גם כשהוא חולה. אם כשהוא חולה הוא שכח את זה, סימן שהוא גם לא צריך את זה. הבנת? עד רבה. אם בן אדם באמת... אם בטח, אז זה היה חייב לרוצה מלכת חירה, סתם כן. כן, סתם כן. אם הרצונות האלה... כן? רגע, אני אסביר עוד פעם, תקשיבו. אם בן אדם נגיד, יש לו איזה בעיה. נגיד, כואבת לו היד, בסדר? עכשיו תיכב לו הרגל, אז מה, אז הוא ישכח שכואבת לו היד, עכשיו ייכב לו גם היד וגם הרגל, נכון? נכון. יפה, אז איך יכול להיות שפתאום היה רוצה משהו, ואז הוא נהיה חולה, ואז הוא שוכח את זה שהוא רצה את זה? תשובה. כי הוא לא באמת רצה את זה, לא. לא, שנייה, עוד פעם תקשיב. אם אתה רוצה משהו, ואתה באמת רוצה אותו, שום דבר אחר לא יכול לגרום לך לשכוח אותו. גם אם יהיה עוד משהו, אז אתה תרצה אותו פלוס עוד משהו. אתה אומר באמת, זה תלוי לאותו מצב, ומה, אין לי אוויר, אני רוצה באמת עכשיו אוויר, ואם עכשיו יש לי אוויר, אני לא רוצה אוויר. רגע, שנייה, עכשיו, לעומת זאת, אם יש משהו שאתה לא באמת רוצה אותו, אתה רוצה אותו בשביל לרצות, אתה רוצה אותו בשביל להתקיים, אתה רוצה אותו בשביל להרגיש שאתה קיים. אומר עכשיו, בתת מודע, אתה רוצה אותו כדי לשחק. אז מה יקרה אם יהיה משהו אחר? אז אתה לא צריך אותו כבר, הבנת? כאילו, אם אני אומר שהוא לא רצה באמת נגיד את הצורה הזאת, כן. אלא הוא רצה כאילו, שיהיה איזה רצון כאילו, שירצה איזה משהו, זה עיקר. אם אני אסביר שזה המחויב שלו, אבל עכשיו אני רוצה משהו גם, מה אכפת לי כאילו. העיקר כאילו שאני אהיה באיזה אינטראקציה עם איזה צורה, נכון? זה מה שאתה מתכוון? כאילו, תפוס את הרצון ככה? אם היית רוצה, כן. אם היית מבין שהרצון שלך בכלל לא באמת, אתה לא באמת רוצה את מה שאתה חושב שאתה רוצה, אתה בכלל רוצה לרצות. אז אם לא תרצה את זה, אתה תרצה משהו אחר. נגיד שיש משהו שמטריד אותך כיום. כן. אם אתה תפתור אותו, אוטומטית תטריד אותך משהו אחר. אוטומטית, זה אוטומטית, לא יודע, אחרי דקה אחרי, אבל אוטומטית יבוא פתאום משהו אחר, להגיד, אוקיי, עכשיו אני צריך לחשוב מה יהיה אחרי זה. נגיד בן אדם מטריד אותו שאין לו כסף, ברגע שיהיה לו כסף, הטרידו אותו של הילדים שלו יהיה לו כסף, יהיה לילדים שלו כסף, הטרידו אותו שלו לנכדים שלו כסף. יהיה להם כסף, הטרידו אותו של השכנים שלו יהיה, זה יהיה הטריד אותו את משהו אחר, את אותו דבר, רק יותר גדול. הרצון עכשיו כאילו גילה, רגע, אני רוצה עוד, למה לא רוצה עוד? לא, זה נגיד יותר קל להבין את המהלך הזה, של גדילת הרצון, כי אני רוצה כאילו עוד, שיסגר...